שלום רב לכם, אנחנו עם עדכון חדשות בעקבות המידע שהותר כעת לפרסום. צה"ל איתר בימים האחרונים מנהרת טרור בגבול רצועת עזה, מנהרה שחודרת כמה עשרות מטרים אל תוך שטח ישראל, סמוך לקיבוץ סופה. אנחנו רוצים להתעדכן תחילה בפרטים באמצעותך, ניר דבורי, כתבנו הצבאי. אתה מצטרף אלינו, ניר. ניר, שומע אותנו? אוקיי, תכף ננסה לחדש את הקשר עם ניר. תמיר סטיינמן, אתה מצטרף אלינו משטחי המועצה האזורית שער הנגב. תמיר, השידור שלך. כן, נכון, נטלי. אז המידע הזה שהותר עכשיו לפרסום, זו בדיוק הסיבה לעיקר המתיחות של השבוע האחרון, אם תרצי, בעוטף עזה ובכלל בדרום. אנחנו מדברים על מנהרה שהותרה בתוך שטח ישראל, מרחק של משהו כמו 2 קילומטר מהיישוב הקרוב, משהו כמו 100 מטר בתוך השטח. זה מגיע בסיום של מאמץ מיוחד לאורך כל החודשים האחרונים של צה"ל, מאמץ גם מודיעיני, גם של כוחות על הקרקע, מאמץ של הנדסה ובעיקר מאמץ טכנולוגי שמעורב באירוע הזה. אנחנו כרגע יכולים לדווח שהמנהרה עצמה היא כבר לא שמישה, כלומר צה"ל נטרל את אותה ולכן אי אפשר להשתמש בה, בהמשך היום ימשיכו לטפל בה. נאמר שיש כוחות רבים עכשיו מאבטחים את האזור במרחב הזה. מבחינת התושבים, נדגיש, אין עכשיו איזשהם הנחיות מיוחדות לתושבים, כלומר ההנחיה היא להמשיך ולשמור על שגרה. כן, יש מתיחות בהחלט, אבל ההנחיה היא להמשיך לשמור על שגרה. אנחנו מדברים על איגרת ששולח בדקות האחרונות ראש המועצה האזורית אשכול לתושבים, גדי ירקוני, סוג של איגרת הרגעה אם תרצי ובה הוא כותב. כן. אנחנו מדברים על פריצת דרך טכנולוגית בין השאר, אבל בעיקר הוא אומר, הערכה כרגע גם של צה"ל, שהאירוע הזה לא מוביל אותנו לאיזשהו מסדרון לקראת הסלמה באזור. מיד נחזור, תמיר, לפרטים האלה. תודה רבה לך בשלב הזה. ניר, עכשיו אתה מצטרף אלינו. נכון, נטלי, והמנהרה הזו הותרה, צריך לומר, באזור חקלאי מרוחק מספיק מיישובים, בדיוק לפני שבוע. הגילוי של המנהרה הזו הוא שילוב גם של אמצעים טכנולוגיים חדשים. לא ניתן לפרט יותר מדי על המערכות שצה"ל פרס במרחב הזה בחודשים האחרונים, אותן יכולות שהוא מפתח כדי לנסות ולאתר את המנהרות מתחת לפני הקרקע. הגילוי של המנהרה הזו הוא שילוב גם של קידוח של דרילרים, גם של האמצעים המיוחדים שנפרסו שם. בהחלט סנונית ראשונה ליכולות הטכנולוגיות שצה"ל מפתח יחד עם התעשיות הביטחוניות בתקופה האחרונה מאז צוק איתן. צריך לומר שהמנהרה הזו אינה שונה מהמנהרות שראינו במהלך מבצע צוק איתן, כ2 קילומטרים אורכה. אנחנו לא יכולים לפרט את העומק שהמנהרה הותרה בו בגלל היכולות שמפתחים כאן בצד הישראלי, לא לחשוף את כל מה שיודעים כאן אל צד שני, אל החמאס. צריך להגיד שהיא אינה שונה במבנה שלה או במהות שלה. לא נמצאו שם אמצעים אחרים שלא הוכרו ולא מכירים. המנהרה הזו נחפרה אחרי מבצע צוק איתן. צה"ל מיפה אותה ומטפל בה בימים האחרונים כדי בעצם לנטרל ולהשמיד אותה. היא אינה מבצעית יותר מבחינת חמאס. צה"ל פעל גם בצד הפלסטיני של הגדר בכל הימים האחרונים כדי לחשוף את התוואי של המנהרה הזו, וצריך להגיד שהטיפול בה עומד בפני סיום, ולכן בעצם ניתן לפרסם את דבר הימצאותה ואת הטיפול בה. הערכה בפיקוד הדרום, אנחנו נפגשנו עם גורם בכיר בפיקוד הדרום רק לפני ימים אחדים, שהחמאס יכול להכיל את החשיפה הזו, ואנחנו לא לקראת עימות או הידרדרות לעימות, או אין כוננות או מתיחות חריגים במרחב הזה, וזה חשוב לומר את הדברים האלה, כי אנחנו 3 ימים לפני סדר הפסח. כן. אנשים אמורים לטייל ותכננו לטייל והזמינו צימרים במרחב הזה, וזה גם המסר שעובר. אלוף פיקוד הדרום אייל זמיר דיבר עם ראשי היישובים וראשי המועצות בכל הימים האחרונים, עדכן אותם וליווה אותם, גם כדי למתן וגם כדי להרגיע. וצריך להגיד שהמאמץ הזה של חמאס הוא ידוע ומוכר, אנחנו רואים אותו כל הזמן. יש מאמץ מקביל של אמן, שב"כ, פיקוד הדרום, לחשוף את היכולות האלה ואת האמצעים האלה. והנה עכשיו סנונית ראשונה עם יכולות טכנולוגיות שבעצם שמות על השולחן את המערכות שפותחו כאן, וזה בהחלט דבר שהוא בעל משמעות. בצה"ל מדברים על כך מאוד בזהירות, אבל עם הרבה מאוד תקווה וכוונה שהיכולות האלה שאנחנו רואים אותן נבנות אל מול עינינו, יכולות לנסות ולאתר עוד מנהרות כאלה בעתיד. צריך לומר שאין
אין כרגע מידע על הימצאותן של מנהרות נוספות. זה לא אומר שלא בודקים ולא חוקרים ולא חופרים. אנחנו רואים חפירות שמתבצעות גם בצפון הרצועה, גם במרכזה, בכל המרחב הזה, על ידי כוחות הנדסיים של צה"ל, יחידת יעלום שהתמחתה בטיפול בגילוי מנהרות, כלים הנדסיים נוספים, והמודיעין שאוסף מסביב. הרבה מאוד מאמץ שמתנהל כאן בכל התקופה האחרונה כדי בדיוק להביא את הדבר הזה, את המאמץ הזה של חמאס ואת המנהרות שלו. סימן שאלה אחד צריך לשים על כל הדבר הזה שאנחנו מדברים כאן. אחד, האם היכולות האלה הם כבר בבשלות כזו שאנחנו יכולים עכשיו לומר יש פתרון, אפשר לנסות ולחשוף עוד מנהרות? והדבר השני, כיצד חמאס ינהג לא כאשר מאתרים לו מנהרה אחת, אלא אם הוא רואה שמתחילים לחשוף אחת אחרי השנייה, אם יש בכלל כאלה, איך הוא יגיב אז? כי אז הוא רואה שהוא הולך ומאבד את הנכסים האסטרטגיים שלו. נערכים גם לדבר הזה בהיבטים של הגנה על היישובים, בהיבטים של הגנה על הגדר, בהיבטים של מסרים שמעבירים לחמאס באמצעות גורמים שלישיים, ואנחנו רואים את הניסיון הזה של ישראל, מצד אחד לאתר מנהרות, מצד שני להודיע לחמאס, עד כאן אנחנו לא נרשה לא חפירה וגם לא הידרדרות של המצב, ונפעל בתקיפות אם יהיו צעדים כאלה מצידו של חמאס. אוקיי, תודה רבה לך ניר, ואלו פרי המאמצים שעליהם אתה מדבר של צה"ל מהימים האחרונים, חשיפה של אותה מנהרה שחודרת על שטח ישראל באזור קיבוץ סופה. תמיר סטיינמן, אנחנו חוזרים אליך. אלו התמונות אגב שאנחנו מקבלים מדובר צה"ל של עבודות החיסוף, הטיפול באותה מנהרה שכפי שאומרת לנו ניר אינה מבצעית עוד מבחינתו של חמאס. ותמיר, חוזרים אליך, ספר לנו קצת איך מתקבלת ההודעה הזו בקרב תושבי הדרום. יש להניח שמרבית התושבים כבר מכירים את התוכן, היו עדים לעבודות הללו שאנחנו מראים עכשיו, עוד לפני שיכולנו לדווח עליהם. כן, מתקשים לשמוע את תמיר. אוקיי, תכף נחדש איתך את הקשר תמיר. גדי ירקוני, ראש המועצה האזורית אשכול, שלום לך. בוקר טוב. אז אני מפנה אליך את השאלה ששאלתי את תמיר, דבר איתנו קצת על תחושות התושבים, בעיקר ביישובים צמודי הגדר. שמענו את התלונות שלהם על רעשים של חפירה של מנהרות, והנה מתברר שאכן היו דברים בגו. הרעשים האלה אף פעם לא נראו לנו כרעשים שלא התייחסנו להם. ברגע שהיינו שומעים רעשים, אני גם לא יודע אם לקשר את זה ישירות למציאה של המנהרה של היום, אבל בואו נשים את הדברים בפרופורציות נכונות. האמת שיש רעשים, את הרעשים בדקו, ברעשים לא מצאו. לעומת זה אני מאוד מאוד שמח ומברך את צה"ל על ההצלחה הגדולה מאוד במציאת המנהרה. אני חושב שזה בשבילנו, אפשר להגיד אפילו ציון דרך. ציון דרך שאנחנו יודעים שיש לנו תשובה כזאת או אחרת למנהרות שחששנו תמיד שלא יהיה לנו. מתי אתה קיבלת את המידע הזה שעליו אנחנו מספרים הבוקר? אני חושב שזה פחות חשוב מתי אני קיבלתי את המידע. אנחנו היינו ערים, אנחנו בקשר ישיר עם הגורמים הצבאיים הכי בכירים בצה"ל. אני קיבלתי דיווחים כמה שיכולתי, כולל בביטחון שדה כמובן, שאמרו צריך לזכור שהדבר הראשון שמוביל את צה"ל, ואני מברך על זה, זה ביטחונם של חיילי צה"ל שעובדים שם ומנצלים את הדבר הזה ומגלים. בנוסף לזה, אנחנו בתור תושבים צריכים להיות ערים וצריכים להיות קשובים לתושבים וצריכים לראות איך אנחנו גם כן נותנים את המידע הנכון יחד עם צה"ל לתושבים. ומצד שני, כמו שאמרתי, דווקא לקראת הפסח אני רואה את זה כאמירה והצלחה ענקית למדינת ישראל, שאין צל של ספק שאיום המנהרות הוא איום אסטרטגי לא על עוטף עזה, על מדינת ישראל, אלא שהמנהרות האלה ברגע שהם יפגעו בעוטף עזה הם יפגעו במדינת ישראל, לא יהיה עוטף עזה, הגבול יזוז פה. הדבר הזה מאוד חשוב, ואני חושב שבדברים האלה צריכים לגעת בקטע של ההצלחה של היום, וצריכים לחזק, הכי חשוב, ברשותך, גם את התושבים שימשיכו ליהנות, גם אתם תבואו לבקר בעוטף עזה, והדבר החשוב ביותר הוא שימשיכו את נושא הקמת המכשול, שהוא הפתרון לנושא המנהרות, ואנחנו רואים את זה ברגע זה.
ואסור לעכב אותו. גדי ירקוני, ראש המועצה האזורית אשכול, תודה רבה לך. אנחנו חוזרים לניר דבורי, לדיווחים שלך. נשמע לפני זה דברים שאומר לפני זמן קצר האלוף אייל זמיר, מפקד פיקוד הדרום. הנה. אזור רצועת עזה, לאחר מבצע צוק איתן, חווה את התקופה השקטה ביותר בעשור האחרון. חמאס ממשיך לנסות לשקם את יכולותיו הצבאיות שנפגעו קשה במבצע, מכין את עצמו למלחמה, אך מודע היטב למחירה הכבד מבחינתו באם תפרוץ. בימים האחרונים, במאמץ רחב, כוחות אוגדת עזה הצליחו לאתר מנהרת טרור בדרום הרצועה. ניטרלנו את המנהרה. כוחותינו פועלים במאמץ רחב מתמשך ומתפתח, ומפעילים מגוון רחב של יכולות ואמצעים שלא ניתן לפרטם, על מנת לאתר מנהרות נוספות בגזרה, במידה וישנן. צה"ל פרוס בגזרה, ערוך לכל תרחיש, אנחנו נפעל בהתאם להערכת המצב ככל שידרש, על מנת להגן על תושבי הדרום. בהמשך לדברים האלה, ניר, כפי שהתחלת לומר קודם, ובניגוד להרבה דברים שנאמרו בימים האחרונים, אין מתיחות בדרום, אין העלאה של כוננות, וגם אין הערכה שהמנהרה הזו היו אמורים לעשות בה שימוש מיידי. נכון מאוד, וצריך להגיד שבאמת בפיקוד הדרום, כשמנתחים את המנהרה הזו עכשיו, גם בעקבות החשיפה שלה וההבנה שלה, וגם בעקבות מידע מודיעיני שנאסף כל הזמן, יכולים לבוא ולומר שהיא לא הייתה אמורה להיות בשימוש לטווח הזמן המיידי. זה לא משהו שהיינו אמורים לפגוש בימים או בשבועות הקרובים, זה מערך אסטרטגי שחמאס בנה, כמו שהוא בנה לפני צוק איתן, או ניסה לבנות כך, שיכול לשמש אותו ביום פקודה, כאשר הוא רואה בזה מערך אסטרטגי שבו הוא ינסה להחדיר כוחות לשטח ישראל, לכך אולי לנסות ולהפתיע פגיעה ביישוב, פגיעה בכוח צבאי או במוצב, וצריך להגיד אל מול הדבר הזה שמתנהלת כאן למעשה מלחמת מוחות כבר זמן רב מאוד. צה"ל, הרמטכ"ל, הגדיר את שנת 2016 כשנה שבה עיקר המאמץ הוא למציאת פתרון לתווך התת-קרקעי ולמנהרות. זה גם בהיבטים טכנולוגיים, זה גם בהיבטים מבצעיים, הרבה מאוד יחידות שעוסקות בדבר הזה בהיבטים טכנולוגיים ובהיבטים של לחימה בתת קרקע ובאיתור של המערכים הללו, וכל המאמץ והתקציבים מושקעים עכשיו בעניין הזה. ולגבי המנהרה הנוכחית, אמרנו מנהרה כמו שראינו בעבר, אינה ייחודית או מיוחדת, לא גדולה יותר ממנהרות שכבר פגש בהם צה"ל בעבר, ולכן אולי גם היכולות האלה הם איזשהו סנונית או משהו שיכול מאוד לעודד את הגורמים העוסקים במלאכה, שהנה מאמץ טכנולוגי אדיר, 300 מיליון שקלים ויותר שהושקעו בדבר הזה, והנה זה נושא פרי, והאם זה גם יכול להפוך לשיטה, לא רק לגילוי יחידני, אלא למשהו שאולי עכשיו יכול לחשוף אם יש עוד מנהרות, ולא בטוח שיש עוד, אבל הערכה היא שחמאס מנסה לבנות כאלו או לחפור כאלו. האם אפשר יהיה לאתר עוד נוספות כאלה? אנחנו רואים את צה"ל, את הכוחות ההנדסיים שלו פועלים לאורך כל המרחב הזה, מצפון ועד דרום הרצועה, כדי לנסות ולאתר מנהרות. וצריך להגיד שהמנהרה הזו מטופלת, מאובטחת, היא לא כזו שיכולים לעשות בה יותר שימוש על ידי הצד השני, והשאלה הגדולה ביותר היא כיצד חמאס מגיב אל הדברים הללו. כן. אנחנו כבר שומעים שיכול להיות שהוא ייתן הצהרה בשעות הקרובות. יש דיווחים בתקשורת הפלסטינית בימים האחרונים על כך שגורם בכיר במנהרות של חמאס שעסק בדבר הזה באזור מרחב ג'באליה נעלם. האם ערק, האם נחטף לשטח הישראלי? הרבה מאוד שמועות סביב הדבר הזה. כל הדברים האלה יכולים להתאים גם למה שאנחנו מדווחים עליו בשעה האחרונה. אז בואו ננסה לשמוע באמת אהוד יערי, פרשננו לענייני ערבים, מצטרף אלינו על קו הטלפון. שלום לך אהוד. שלום נטלי. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מהחשיפה הזו, גם על כוונותיו של חמאס, ובעיקר האם כבר שומעים איזושהי התייחסות שלו לעניין הזה? לא, אבל תהיינה התייחסויות של חמאס, מפני שזהו אחד המאמצים העיקריים שהם נוקטים מאז סיימו את הפקת הלקחים של מבצע צוק איתן. נכון אמר ניר שעזה כולה מוצפת שמועות על אחד המפקדים בגדודי זדין אל-קסאם, שראשי התיבות של שמו הם סמך עין, אשר לטענתם הסגיר את עצמו על הגדר לכוחות צה"ל, איש שעסק במנהרות. לפי הסיפורים בעזה, הוא ניסה קודם לברוח בעזה בדרך הים על רקע הסתבכות כלשהי שהייתה לו, משהו על רקע פלילי עם הפיקוד של חמאס. אבל צריך לזכור דבר אחד, נטלי,
החמאס הגיע בצוק איתן למסקנה שהשיטה שהם נוקטים, כלומר להסתתר, להתאמה בתוך האוכלוסייה ולשגר רקטות, היא איננה מספיקה כדי לתת להם הישגים. לראיה, הם סיימו את מבצע צוק איתן בלי לקבל אף לא אחת מ10 הדרישות שהם הציגו בפתח המבצע. ולכן המאמץ שלהם הוא על פיתוח יכולות התקפיות, כאשר בעניין הזה הם מבצעים ממש חיקוי של החיזבאללה. אז מצד אחד מנהרות, רחפנים ומזל"טים די פרימיטיביים שיש להם, פיתוח היחידה של אנשי הצפרדע, הקומנדו היומי שלהם, ודברים מן הסוג הזה. הם יצטרכו להגיב על החשיפה היום, אף על פי שהשמועות על חשיפת המנהרה כבר הסתובבו בעזה ימים רבים. שאלה הגדולה שהם שואלים את עצמם כמובן היא מהו הפטנט במרכאות, מהי היכולת החדשה שצה"ל הכניס לפעולה בעוטף עזה כדי לאתר את המנהרות האלה. ומה יעשה עוד צה"ל בהמשך? תודה רבה לך על הדברים האלה. נשמע עכשיו דברים שאומר שר הביטחון יעלון על החשיפה הזו. הנה. חשיפת מנהרת חמאס בידי כוחות צה"ל ומערכת הביטחון סמוך לגבול רצועת עזה היא הישג מבצעי חשוב ותוצאה של מאמץ נרחב מאוד של מדינת ישראל בנושא בשנים האחרונות. אין לנו אשליות בנוגע לכוונות חמאס. עוד לפני מבצע צוק איתן, במהלכו וכמובן אחריו, אנו מקדישים מאמצים רבים, טכנולוגיים, מודיעיניים ומבצעיים, לגילוי מנהרות מרצועת עזה. לאורך השנים הללו גילינו מנהרות רבות, ואנו מוסיפים ומרכזים מאמצים כבירים לשם כך. במשימת גילוי המנהרות, שרובה סמוי מן העין, מעורבים מיטב הכוחות של מדינת ישראל, הן בצה"ל, הן בשירות הביטחון הכללי, והן בתעשיות הביטחוניות. החיפוש אחר מנהרות נמצא בראש סדר העדיפויות של מערכת הביטחון וצה"ל, ואיננו חוסכים באמצעים לשם כך. ההתמודדות עם תופעת המנהרות מורכבת מאוד, ומדינת ישראל היא מובילה עולמית בתחום. המאבק הזה דורש מאיתנו נחישות, יצירתיות וגם אחריות ושיקול דעת מצד העוסקים במלאכה. בחודשים האחרונים חווה חמאס תופעות של קריסת מנהרות, חופרים שנהרגו במהלך עבודתם ועתה גם חשיפה. למרות זאת, איננו משלים עצמנו שחמאס יסיק מסקנות, יחדל מהעיסוק בכך ויתפנה לסייע לשיפור מרקם החיים ברצועת עזה לרווחת התושבים שם. לכן נמשיך במאמצים השונים לגילוי מנהרות. אין פנינו לעימות, אך אם חמאס ינסה לאתגר את מדינת ישראל ולשבש את חייהם של תושבי יישובי עוטף עזה, הוא יוכה מכה קשה מאוד. לא נסבול ניסיונות שכאלו. אני קורא לתושבי עוטף עזה להמשיך בשגרת חייהם ולאזרחי ישראל לבקר בדרום הארץ במהלך החג המתקרב. כן, אז נסכם אולי בדברים האלה. איתך תמיר סטיינמן, מדברים איתנו על המאמצים הצבאיים, אבל באמת כפי שחותם שר הביטחון, יש גם מאמץ אזרחי לקיים את חג הפסח כשגרה, וגם להביא את המטיילים הרבים שבדרך כלל פוקדים את האזור בתקופה הזו. נכון, נטלי, ונכון הקריאה, נכון לעכשיו באמת לכל המטיילים והתושבים, לשמור על שגרה למרות המתיחות ולמרות הגילוי הזה, וכפי שאמרת קודם נטלי, תראי, את החפירות האלה ביישובים עצמם רואים לאורך החודשים האחרונים, מטריעים, מדברים על קולות, על רעשים, חלק מהתושבים אומרים לנו בדקות האחרונות, הנה ההוכחה לזה שצדקנו, מצד שני, בהחלט מרוצים מעצם הגילוי, מעצם האיתור, הטכנולוגיה שאפשרה את זה, ובדקות האחרונות שורה של תגובות, בין היתר גם חבר הכנסת ליברמן שתוקף את הממשלה, אומר זו פגיעה קשה בריבונות הישראלית. חבר הכנסת אריאל מרגלית גם כן תוקף את הממשלה. מסתבר, כנראה שכל אחד יכול לראות את גילוי המנהרה הזאת מאיזה דרך, כל אחד מהדרך שלו, מהכיוון שלו, אבל השורה התחתונה היא נכון לעכשיו בעוטף עזה, נכון, יש גילוי של מנהרה, יש מעט מתיחות, אבל יש שגרה, היא נמשכת, אין הנחיות מיוחדות לעורף, והתקווה היא שהמצב הזה, הרגיעה, השקט הזה יישמר. תמיר, אנחנו נודה לך מאוד על הדברים האלו שלך משם. נודה גם לניר דבורי ואודי ארי שליוו את השידור שלנו. מסיימים בזאת את העדכון. עדכוני החדשות נמשכים כל הזמן באפליקציה שלנו, גם באתר רשת, גם באתר מאקו. צפייה טובה שתהיה לכם. שלום, שלום.